הבינו? אנחנו לא בפייסבוק, אני לא רואה שאנחנו בפייסבוק, אנחנו בפנים, אנחנו בפייסבוק כבר? אוקיי, טוב, אוקיי, נהדר. תודה ליאור, תודה, תודה. בוקר טוב חברים, מה שהיום אני רוצה לעשות זה משהו שהוא פחות שגרתי ממה שאני בדרך כלל עושה. אני רוצה לנהל שיחה חופשית, כי אתמול היה לי איזה דיון בנושא של העולם הפיננסי. אנחנו דיברנו על זה לפני מספר חודשים, אבל אני קצת מאז התקדמתי בלמידה, וכידוע לנו אני משתדלת לשתף בכל מה שאני לומדת. אז מה שהייתי רוצה זה בעצם, זה הולכת להיות שיחה חופשית בלי מצגת, אני פשוט, זה מה שעשיתי גם אתמול, אז אנחנו פשוט, זה יהיה שיחה חופשית, אני אדבר בקצב מהיר יחסית, אתם תסלחו לי, זה הרצאה שמיועדת לסטארט-אפיסטים, ומיועד, אני חושבת, לכל מי שנמצא ב-Legendary Companies, אבל במה שנקרא בחברות המסורתיות, אני אדבר על העולם הפיננסי, כי אני חושבת ששם יש תחרות מאוד מאוד מעניינת, אבל אני חושבת שבעיקרון המודל של הדברים שאני אציג, יש להם לדעתי השלכות מעבר, וצריך להסתכל על האסטרטגיות האלה ולראות מה אפשר לעשות איתן. אני אדבר כמעט גם איך לדעתי כדאי להתמודד וניתן להתמודד עם הסטארט-אפים. אני אגיד שהמורה המרכזי שלי בתחום הזה זה אלכס רמפל, מ-A6NZ, זאת אומרת שהחברה של אנדריסן הורוויץ, ומה שמאפיין אותו זה דבר ראשון ידע ממש אנציקלופדי, בכל העולם הפיננסי, איך צריך לתמחר, איך צריך למכור, הבנה מאוד מעמיקה איך לבנות סטארט-אפ, הוא בעצמו בנה כמה סטארט-אפים מצליחים לפני שהוא יצטרף לאנדריסן הורוויץ. אני אשתדל לא לחרוג מהשעה, אני מקווה שאני אעמוד בזה, אם לא אתם תצטרכו להיות כמובן סובלנים איתי, אז בואו נצלול, אוקיי. אז דבר שם בואו נדבר כרגע, רציתי להגיד מראש, אני אסתכל על דפים כי אני לא זוכרת כרגע את כל הנתונים, ואני אחרי יום מאוד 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 ארוך אתמול, אבל לא רציתי לוותר על היום. אז כשאנחנו מדברים היום על כיף בעצם השירותים הפיננסיים, אנחנו מדברים על שוק של 22 טריליון דולרים, שלפני 7 שנים, או 6 שנים, הוא היה בסך הכל 16 טריליון, זאת אומרת, תראו את הקפיצה המשמעותית, וכמובן שאנחנו לפני קפיצה נוספת. זאת אומרת, מה שחשוב להבין לגבי השוק הזה, שהוא מאוד מאוד גדול, הוא מאוד משמעותי כמובן עבור חלק גדול מהארגונים, אבל הוא גם מאוד משמעותי עבורנו, הצרכנים הפרטיים, הלקוחות הפרטיים, כי אנחנו מקבלים שירותים, אנחנו משלמים עבור השירותים, אנחנו לא יודעים להתנהל היום, זה המטבע המרכזית שלנו, הכסף, אנחנו פחות עושים כרגע ברטרים על זמן ועל אנרגיה, זה הדבר המרכזי שמשמש אותנו במסע ומתן עם עצמנו, עם אנשים שקרובים אלינו, עם נותני שירותים, כמובן עם הארגונים שאנחנו עובדים, וכמובן הארגונים שבהם אנחנו עובדים, זה האופן שבו הם בדרך כלל מתגמלים אותנו, אז לכן זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, מה שמאפיין את השוק הזה, וזה תמיד צריך לזכור שכשיש שוק, שזה מה שמאפיין אותו, סביר להניח, איך שאומרים שהוא, he's up for disruption, זאת אומרת, הוא כרגע לפני שיבוש, קחו את זה בחשבון, כל שוק שהוא מה שנקרא מאוד מאוד ריכוזי, זה מה שעתיד לקרות לו כנראה. אם אנחנו מדברים על השוק בארצות הברית, בתחום הפיננסי, אז זה למעלה מ-60% מהרשימה של ה-500 fortune companies, זה בעצם למעלה מ-60 חברות, זה מה שנקרא חברות שעותקות בפיננסים. כשאנחנו מדברים כרגע על הבנקים, יש לנו 15 בנקים שמחזיקים ביותר מ-10 מיליארד דולר, אם לא יותר, ויש לנו כרגע 5 בנקים גדולים שמחזיקים למעלה מ-50% מן ההכנסות. אני רק אגיד לליאור, ליאור, אתה יכול לרדת, אני מסתדרת. תודה, תודה. בקיצור, שוק כרטיסי האשראי הוא אפילו עוד יותר ריכוזי. אז דבר ראשון, נקודת המוצא היא שכשאנחנו מסתכלים על שוק ריכוזי, אנחנו צריכים להבין שהוא, מה שנקרא, הוא יעבור שיבוש, כי משהו שם לא מתאים לאיך שהיום השוק מתנהל, והדבר השני, שאם אני סטארט-אפיסטית, הייתי מסתכלת על השוק הזה. עכשיו, מה שמאפיין את השוק הזה, שהוא כמובן מקשה, כמו עולם הרפואה, זה כמובן הרגולציה המאוד מאוד כבדה, ובצדק, כי אני חושבת שמה שקשור לביטחון, כן, וכמובן גם רפואה וגם פיננסים, זה עולמות שמה שנקרא, הם דבר ראשון, עולמות של הרבה פעמים אנחנו עסוקים שם בניהול סיכונים, אבל מצד שני, מה שאנחנו צריכים להגבין, זה שהרבה פעמים הרגולציה היא מה שנקרא, זה התהליך, היא תמיד בטיימלג, אחרי התפתחות של הטכנולוגיה ואחרי השימוש בטכנולוגיה, כמו שתמיד אני אומרת, שהמצאנו את הרמזורים רק אחרי שכבר היו לנו מספיק מכוניות והיינו צריכים לנתב את התנועה בצורה שהיא יותר אינטליגנטית. עכשיו, הדבר הנוסף שאני רוצה לדבר עליו בהקשר של הבנקים זה הסיפור של התחלוף הדורי. אנחנו מדברים על זה בהרבה מאוד היבטים, אני חושבת שבהיבט הפיננסי זה מאוד מאוד קריטי, כי מערך הצרכים והעדפות של בני
דור המילניום, ואנחנו נראה את זה אחר כך גם בבני דור הזה, הוא שונה לחלוטין מאשר הדורות הקודמים. אוקיי? קצת דוגמאות, הם מעדיפים שירותים פיננסיים אחרים ולא בנקים, 60% מעדיפים שהסטארט-אפים ייקחו את התפקיד של הבנקים, 33% מוכנים להחליף את הבנק שלהם בשלושת החודשים הקרובים, הם למשל, הדבר הבא שהם מוכנים בדרך כלל, סליחה, יש שם איזה נתון די מדהיג, ש-60% מעדיפים ללכת לרופא שיניים ולא לשמוע את ההודעות של הבנקים. עכשיו צריך לזכור שזה דור שגדל אחרי המשבר של 2008, הם ראו את ההורים שלהם נאבקים, בטח בארצות הברית עם מה שקורה שם, הם לא רוצים בכלל מגע ישיר עם הבנקים, הם לא רואים בכלל בידול בין הבנקים, לא מבינים מה הבידול בין הבנקים, על מה אנחנו מדברים בכלל, הם מעדיפים לקנות מארגון שהוא digital native או digital only, וכשאני מדברת digital only, אני אפילו לא מדברת על עבודה מול המחשב, אני מדברת אפילו על עבודה באמצעות המובייל בלבד, וכמובן הם מעדיפים קנייה בפלטפורמות החברתיות, ובמקומות שבהם הם מבלים, ואם אנחנו זוכרים את הנתון ש-55% מהזמן הפנוי שלנו אנחנו עתידים לבלות במערכת של Web 3 ב-2030, אז אין ספק ששם הם רוצים. זאת אומרת, כאילו לכן כמובן יש כאן הרבה מאוד מה שנקרא העברה של משאבים, של אנרגיה, זמן לא לעולמות הפיזיים, וזה מאוד משמעותי, כי מי שיושב היום ומקבל החלטות בעולם הפיננסי לא גדל ככה. רובנו לא דיגיטל נייטיב, וקשה לנו לחשוב במונחים הללו, וזה מאוד מאוד משמעותי. אני רוצה לתת קצת אינפורמציה כדי להוסיף עוד רובד, וזה בעצם מה המאפיינים של הסטארט-אפים. אם אנחנו מסתכלים עליהם קרוס דה בורד, אנחנו רואים שמה שנקרא, הם באים עם אמפתיה עמוקה לבעיות של הלקוחות. אנחנו דיברנו לא פעם על המונח רדיקל אמפתי, ועל ההשלכות העמוקות שלו. החבר'ה שהם סטארט-אפיסטים מבינים את זה. חלקם דרך אגב, כי הם חוו את זה בעצמם, אני אספר כמה סיפורים, אנחנו נראה גם את הסיפורים האישיים שזורים בתוך העשייה המקצועית והעסקית שלהם, אבל מנקודת המוצא שאנחנו צריכים להבין בעצם, זה שהם מבינים את הפיין פוינט, הם מכירים אותם מקרוב, הם מבינים את ההשלכות, והם לא רוצים להמשיך ולהתמודד. כמו שאומר פיטר דיאמנטיס, המורה שלי, זה מה אתה יכול להתחיל את הסטארט-אפ משום זה שיש לך חלום מאוד מאוד גדול, או שיש לך איזושהי נקודת כאב כל כך גדולה, שאתה לא מוכן שהעולם ימשיך להתנהל באופן הזה, כאשר זה מה שקורה לו. אוקיי? הם בעלי גישה שירותית, הם לא מפחדים מטכנולוגיה, הם מאמצים טכנולוגיה, הם מפחדים, דרך אגב, יכולים לאמץ בטכנולוגיה, כמובן, בהרבה יותר קלות מאשר מערכות הפיננסיות הקלאסיות, כי מה שנקרא, אלה הם מערכות לגאסי, הם לא מה שנקרא מושקעים כבר בברזילים שאי אפשר כרגע להזיז אותם, כי זה יפריע לפעילות הליבה העסקית של הבנק. הם גמישים, או חברות הביטוח, לא משנה, אני מדברת בנקים, אבל בעיקרון מדברת על כל הארגונים הפיננסיים, הם מאוד מאוד גמישים, הם מאוד מאוד זריזים, הם מקבלים החלטות מאוד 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 מהר, הם עובדים מסליב השעון, כי הם כולם חיים מהזמן שאול, והם מודעים לזה, ולכן הם גם מאוד מאוד יצירתיים. אנחנו יודעים שהצורך, מה שנקרא בפעמים, כמו שנאמר, הוא אבי המצא. מה הבעיות שלהם? הבעיה המרכזית הראשונה, זה איך להגיע ללקוחות. מאיפה הם יגיעו לדיסטריביושן, אוקיי? וכשהם יגיעו להם, איך הם יוצרים את האמון? זאת אומרת, לא מספיק שהגעתי, איך אני מייצר אמון? מה אני הולך להגיד לך? אני סטארט-אפ קטן, יותר מאשר סיטי בנק, ואני צריך את הכסף שלך, ואז אחרי תיתן לי את הכסף, זה כמובן מסר שיווקי שהוא לא אטרקטיבי, ועשוי כמובן לעורר בעיקר דחייה. כמובן, איך הם ישרדו כלכלית? הם חיים על זמן שאול, והשאלה כמה זמן נותנים להם אוויר לנשימה, המשקיעים למיניהם, וכמה כמובן הם דוחקים בהם וכן הלאה. הסוגיה של הדיסטריביושן לעומת הרווחיות, סוגיה מאוד משמעותית, בטח בתקופה הנוכחית, זאת אומרת, כמה אני, מה שנקרא, עושה אקוויזישן, אני רוכש לקוחות, אבל האם הם רווחיים? אנחנו נדבר על זה תכף, וגם איך אני מהר מאוד הופך את הארגון שלי לרווחי, גם אם לא כל הלקוחות שלי רווחיים, זו סוגיה שמאוד מעסיקה אותנו, אותם, וכמובן הרגולציה, כי בסופו של דבר הם צריכים להתמודד עם הרגולציה, וגם אם אחד הפתרונות המקובלים זה לעשות שיתוף פעולה עם גוף פיננסי שיש לו לכל להתמודד עם הרגולציה, בסוף, גם אם אני, מה שנקרא, אני מתעסקת בעיקר באינטרפייס ביני ובין הלקוחות הסופיים, עדיין בסופו של דבר הרגולציה יכולה להגיע אליי, ובצדק. אוקיי? אז אלה הדברים. הדבר הנוסף שאנחנו צריכים לדבר בהקשר לסטארט-אפים, אני חושבת, זה על הביטול של החשיבות של המקום הפיזי. אני רוצה להזכיר לנו שבמשך 120 או 130 השנה האחרונות, למשל, אנחנו מדברים על שוק הריטייל, וולמארט הובילה כי בעצם נקודת המוצא הייתה שאתה חייב נוכחות פיזית כדי שתוכל לבנות איזושהי מערכת יחסים עם הלקוחות ותהפוך אותה כמובן למערכת יחסים עסקית רווחית.
אוקיי? אז וולמארט בכל מקום, מה שנקרא, בנה נקודת מחירה. עכשיו, מה שאנחנו רואים, אנחנו מסתכלים על זה לאמזון, כן? אז למעשה, אמזון כמובן הפכו את התיאוריה הזאת על פיה, כי מסתבר שאתה יכול היום להיות בכל מקום ולהרוויח כסף. אין ספק שזה תמה מאוד מאוד מרכזית שרלוונטית לסטארט-אפים ורלוונטית לבני המילניום, אוקיי? כי אנשים היום ל-50, 60, 70, כשהם רוצים לדבר על הכסף שלהם, הם רוצים לדבר עם בן אדם, הם רוצים אולי להגיע לפגישה, הם רוצים להגיע למקום פיזי, אנחנו לא רואים את זה אצל חבר'ה יותר צעירים, כמו שאמרנו, אוקיי? זה אפילו מטריד אותם, למה הם צריכים לדבר עם בן אדם, יש כאלה שטוענים שהאפליקציה שהם הכי פחות משתמשים בה על הסלולרי שלהם, זה האפליקציה של הטלפון, אוקיי? הם רוצים הכל, הם לא רוצים לדבר. הם לא רוצים לדבר, והם רוצים לעשות הכל מאוד מאוד מהר, שמה שנקרא זה יהיה frictionless, זאת אומרת ללא כל איזשהו הפרעה בדרך, ובלי שזה, הם צריכים להשקיע אנרגיה מיותרת, וזה הדרך שבה הם רוצים. זאת אומרת, הם בכלל לא מבינים את הסיפור של המודל שנשען על מפגש פיזי ועל מקום פיזי. אוקיי. אז בואו נדבר קצת על מה האסטרטגיות שיש לנו, אופס, רגע, של הסטארט-אפים בעצם, אני רוצה לדבר היום על בעצם 7 אסטרטגיות, אני רוצה לדבר על לקחת את הלקוחות הטובים ביותר, אני רוצה לקחת על טיפול בבעיות כאבים יומיומיים, על מקורות שימוש, בנייה ושימוש שונה לחלוטין במקורות המידע, מקורות מידע חדשים לחלוטין, אני רוצה לדבר על חוויית לקוח שונה, אני רוצה לדבר על מוצרים חדשים מה שנקרא, זאת אומרת, לא המקומות שהבנקים או חברות הביטוח או ארגונים שנותנים הלוואות וכן הלאה נמצאים, אלא דווקא פתרונות חדשים לחלוטין, זאת אומרת, בנייה של פתרונות פיננסיים חדשים, שדרך אגב, אני חושבת שאנחנו את זה ונקודות הקבע, אנחנו נראה יותר ויותר בעיניי. אני רוצה לדבר על קשר שונה, אני אתן דוגמה לנושא הזה, וכמובן שינוי התנהגות של הלקוחות, זאת אומרת, איך אני לוקחת לקוח פחות טוב ואני בעצם הופכת אותו ללקוח טוב, והנושא של תשתיות, אוקיי? שיש לנו כמה דוגמאות מאוד מאוד טובות, כאשר אומר על זה אלכס רמפל, הוא אומר שכל החיים הוא התעסק בבניית סטארט-אפים שנמצאים למעלה, ובעצם הוא חושב שהמקום הכי מעניין זה בעצם מה שנקרא בצינורות, מה שנקרא בתשתית. הוא לא בנה כזה סטארט-אפ, אבל הוא באמת מאמין, ואנחנו נדבר בהקשר הזה קצת על סטרייפ. אוקיי. אז בואו נדבר קצת על לקיחת הלקוחות הטובים ביותר. אני כרגע מדברת איתכם, ואני מדברת ממסך, אני כבר לא יודעת שמי החברה הזאת, אבל לא משנה של אחד המותגים, ובעצם כאשר החברה שמכרה לי את המותגים, או החברה שמכרה לי את הרכב, כן, אם יצאתי כרגע, קניתי כרגע לצורך העניין וולבו, נכנסתי לסוכנות, קניתי וולבו או ניסן, זה לא כך משנה. כשאני יוצאת, המוכר לא שואל את עצמו, וגם לא המנהל שלו, אם הם עשו עסקה נכונה. אין להם סימן שאלה, אם הלקוחה הנוספת שהם קיבלו, מה שנקרא, היה נכון לקבל אותה או לא נכון לקבל אותה. זה לא נכון לגבי חלק גדול מהארגונים הפיננסיים, בטח מה שקשור להלוואות, לפנסיות וכן הלאה, כי למעשה מה שנקרא זה, אתה מקבל פליפינג קוין, זאת אומרת, אתה רק לאורך זמן יודע אם הלקוח הזה יהיה לך רווחי או לא יהיה לך רווחי, אני רואה שהכיסא כזה מופיע, אז אני זזה כדי שהוא לא יפריע לנו, אוקיי, עכשיו מופיע, הוא זז בזה, הוא לא זז בחיים כמובן, עכשיו מה שקורה, בעצם, בחלק גדול מהגופים הפיננסיים, אני אדבר רגע לשנייה, אני אקח את חברות הביטוח כמראה מקום, כי קל שם להמחיש את הרעיון, בעצם מה שהם עושים, הם בונים ריסקינג פול, זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על התפלגות נורמטיבית, חלק גדול מהלקוחות הם כאן באמצע, הם לקוחות טובים, אוקיי? בצד שמאל יש לי את הלקוחות הפחות טובים, אלה שלא ישלמו, אלה שגררו את התשלומים, יהיה לי את המעניינים, ויש לי את הקבוצה למעלה, בצד ימין, שזאת הקבוצה הטובה. הלקוחות הטובים, הלקוחות הטובים מאוד, אלה שתמיד ישלמו, שתמיד ישלמו בזמן, אם יש הלוואות, אם ינסו לסיים לפני כן וכן הלאה, לפני הזמן. ומה ולמה הלקוחות הטובים האלה כל כך חשובים לארגונים הפיננסיים? משום שהם לא רק עסוקים, הם לא חשובים רק כדי להגדיל את שורת הרווח, הם מעבר לזה, הם חשובים כי למעשה הם עוזרים לממן את ההפסדים שהלקוחות הרעים מביאים. אוקיי? אז תארו לעצמכם מה זה אומר אם אני למעשה סטארט-אפ, ואני מסתכלת על ארגון פיננסי, ואני באה ואני אומרת, אני הולכת לקחת רק את ה-10 או 15% של הלקוחות שהם לקוחות טובים. עכשיו, מה שזה אומר, או 30% לא משנה, מה שזה אומר, שהארגון הפיננסי המסורתי יכול בסופו של דבר להישאר לא רק עם 70 או 80, או לא חשוב, או 85% מהלקוחות, אבל חלק גדול מהם יהיו לקוחות לא רווחיים, הפסדיים. Okay, ואז כמובן הארגון הפיננסי יכול למצוא את עצמו עם מה שנקרא בצרות צרורות. אז מה שכרגע, תנתי לכם, עכשיו, אבל איך אתה לוקח את הלקוחות הכי טובים? אתה סטארט-אפ, אתה קטן, אתה, מה תגיד ללקוחות?
אני יותר קטן מחיי ג'י לצורך העניין, או גייקו וכן הלאה בארצות הברית, ואני רוצה שתבוא אליי, כי אני זקוק לכסף שלך בשביל לשרוד, זה כמובן שזה לא יעבוד. ומה שהם עושים, הם עושים שילוב, האסטרטגיה שלהם כוללת מספר אלמנטים, שעכשיו אני אסביר אותם. האלמנט הראשון בא ואומר, אני מייצר מה שנקרא פרמטר גיוס חדש לחלוטין, שנשען על כך שבעצם אני יודע שאתה לקוח טוב. אז לצורך העניין, אם אנחנו מדברים על ביטוח חיים, בואו נגיד שאני כל יום קמה בבוקר ואוכלת 4 דונלס. אני לא, אבל אני אומרת לצורך העניין. ויש לי החברה הכי טובה שלי, הפוכה, היא הולכת כל יום, היא הולכת כל יום לג'ים, היא מתעמלת כל יום, גם בבוקר וגם בערב, היא מרתוניסטית וכן הלאה. אנחנו שתינו משלמות בדיוק, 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 את מה? את אותה פרמיה. עכשיו, אני מאושרת, היא מממנת אותי. היא פחות מאושרת, היא מרגישה שיש להם חוסר צדק בסיסי. עכשיו, מה עושים הסטארט-אפים האלה? הם לוקחים את תחושת חוסר הצדק הבסיסי הזאת. מחברים אותה עם זה שאני יודעת שאת לקוחה שעונה לי כנראה לפרמטרים הכי טובים. כנראה מה שנקרא, אני לא אפסיד. זאת אומרת, הסיכויים שלי להפסיד כסטארט-אפ הם נמוכים ביותר כאשר אני לוקחת את הלקוחות הכי טובים. ואז מה שאני עושה, אני בעצם מגייסת אותך באמצעות מה שנקרא המסר הזה שבא ואומר, אני יודעת שאת לקוחה טובה, רגע, אוקיי, ואני מכבדת את זה, ואני חושבת שמגיע לך הנחה מאוד משמעותית. את לא צריכה לשלם על ביטוח החיים, היא אומרת לחברה שלי, לא לי, את לא צריכה לשלם על ביטוח החיים שלך 10% או 15% שכולם מקבלים. את צריכה לקבל 50% הנחה על ביטוח החיים שלך. ובואו ניקח שתי דוגמאות ואנחנו נראה איפה זה נמצא. אוקיי, החברה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה, דיברתי עליה בעבר, אני רוצה להרחיב כרגע, זה חברה שנקראת מה שנקרא סופאי. היא נוסדה ב-2011, יש לה כרגע למעלה מ-3.8 מיליון לקוחות, שימו לב, וכרגע ההכנסות שלה ב-21 הן קרוב למיליארד דולר, 925 מיליון דולר, עלייה של 74% לעומת השנה הקודמת, שימו לב. ובעצם מה סופאי עושה? סופאי באה ואומרת, היא יצרה אקרונים, שהוא בעצם מאפיין לפלח חדש, High Earning Not Rich Yet, הנרי, ככה הם קוראים לזה. ומה הם באים ואומרים? אני לא הולכת לקחת מגייקו, מחברת ביטוח אחרת, או סליחה, ממי שנותן הלוואות, אני לא הולכת לקחת את ה-30-40%, אני רוצה רק את ה-10%, את הקרם דל הקרם. ואני יודעת, ומה שנקרא, ואני באה ואני אומרת להם, אני יודעת שאתם השקעתם הרבה מאוד, אתם למדתם במוסדות הכי טובים, הסיכויים שלכם להיכנס למקום עבודה, ולקבל משכורת ראשונית מאוד מאוד טובה, ולהרוויח לאורך זמן הרבה מאוד כסף, הם מאוד מאוד גבוהים. אני רוצה רק אתכם. ואני יודעת שמה שכואב לכם כרגע, זה הלוואות הסטודנטים. כי רק כדי לסבר את האוזן, החוב היום בארצות הברית יושב על 16.7 טריליון דולרים, כשה-GDP שלהם זה משהו כמו 21 כרגע, אם אני לא טועה, מהסיפור של הלוואות הסטודנטים, נדמה לי 1.6 או 1.7 טריליון דולרים. זאת אומרת, אתה מתחיל את החיים עם חוב נוראי, אף אחד לא רוצה ככה להתחיל את החיים. הם באים לחבר'ה האלה, באים ואומרים, אתה צודק. שנינו יודעים שאתה רוצה לשלם את החוב שלך, שנינו יודעים שאתה רוצה לשלם אותו לפני הכל, שנינו יודעים שמה שנקרא, אתה לא תעזוב, אתה לא כרגע תעבור לישועה שם בהודו, או שתצטרף לתנועה של מה שנקרא, המלחמה של בוול סטריט, take on וול סטריט, אוקיי? אתה תשלם את זה. לכן אתה צודק, מגיע לך. עכשיו, בוא אליי ואני אדאג לעשות לך ריפייננס. עכשיו, למה קריטי הנושא של המידלמן הזה שיכול לעשות ריפייננס? כי אם היה לנו כרגע אפילו בארץ, לא משנה, יש לי חברה שנותנת הלוואות, ואנחנו מה שנקרא היה למי שרוצה הלוואות, מי שרוצה משכנתאות, כן, תלחץ אחד, אנחנו מכירים כמובן, כולנו מתקשרים למקומות האלה, כן, עם ההכוונה הזאת, הדיגיטה, הווקלית, ובעצם היה מספר 4, ומי שלא רוצה להחזיר את ההלוואה, או מי שרוצה לשלם רק 20 סנט על כל דולר שהוא קיבל, או 20 אגורות על כל שקל שהוא קיבל, כמובן שלא יהיה כזה דבר אף פעם. אבל אם אני באה לבנק, כן, אם אני רגע סופאי, ואני אומרת לבנק, תקשיב, הוא לא יכול לשלם את המסעת בעת הזה, הוא לא יכול לשלם את ההלוואה, אבל אני אשלם לך על כל דור 20 סנט.
מערכת פיננסית, תעשה חשבון ותגיד, רגע, אולי כדאי לי, 20 סנט, זה יכול להיות 50 סנט, לא משנה, אני רק מראה מקום, אני אשלם לך פחות, אני לא משלם לך את החוב המלא, אבל אני אשלם לך אותו עכשיו, כי הוא לא ישלם. ובעצם, ואז אני באה ללקוחה שלי, אם אני סופה, ואני אומרת, אני עכשיו, אני סידרתי לך את זה, הקטנתי לך את החוב, ב-30% לצורך העניין, ועכשיו אתה חייב לי, אתה גם לא עובד מול הג'יינט, או אתה עובד איתי. עכשיו, זאת אומרת, תסתכלו מה קורה לנו כאן. הם בנו מה שנקרא משתנה גיוס חדש לחלוטין, פילוח חדש לקריטריון, ההנרי, כן? אני, יש כאן מה שנקרא ה-twin pillar, שזה בעצם ההיבט הפסיכולוגי, אוקיי? פסיכולוגיה שבעצם אני מתקן לך את העוול, ואני נותן לך, אני גם מתקן את העוול שאתה חווה, וגם אני בעצם נותן לך תגמול, reward עבור ההתנהגות הטובה שלך, אוקיי? אז זה מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, עוד דבר שהוא מאוד מאוד קריטי בהקשר הזה, צריך לזכור את זה, זה הנושא של הרמת היד. יש כאן self, יש כאן positive self-selection, ולא adverse selection. למה אני מתכוונת? כשאנחנו מסתכלים היום על מה בעצם האינדיקציה, או מה שנקרא, איך אנחנו בונים את האינדקס של, שאנחנו מרחים שמישהו ישלם הלוואה או לא, שזה שני פרמטר, אחד היכולת שלך להרוויח כסף, והעובדה שהרמת יד שאתה רוצה לשלם, וזה שהרמת יד ואמרת שאתה רוצה לשלם, זה מאוד משמעותי. עכשיו, כמובן שגם יכולת ההחזרים מאוד משמעותית, כי אם אני מרוויחה 10 שקלים לחודש, ואני צריכה לשלם $1,000,000, אני צריך להיות הרבה מאוד שנים בשביל לשלם את זה, כן? אבל אם אני מרוויחה, אם אני חיה, מה שנקרא גיל ממוצע, ואני, מה שנקרא, יש לי את היכולת הכלכלית, אבל אני לא מרימה את היד, כנראה שזה בעייתי. והסיפור הזה של להרים את היד, מאוד מאוד משמעותי, למשל בארצות הברית, אם אנחנו נעזיר, זה מאוד מאוד חזק, למשל במידווסט, אם אנחנו נעזין שם לתוכניות רדיו, אנחנו נקרא מה שנקרא, אנחנו נעזין תמיד לשם תשדורות פרסומת של Freedom Finance, שבעצם בא ואומר, בוא תבוא אליי, ואני אעשה לך ריפייננס לכל מה שאתה צריך, יש לך יותר מדי דט, וזה הדט, זה הדט סטלמנט קומפניס, אוקיי? יש כאלה לא מעט שבעצם עושות את זה, אבל סופה עושה את זה, מה שנקרא, עם האוכלוסייה מאוד מאוד גבוהה, ובעצם שני ההיבטים הפסיכולוגיים של שלושת ההיבטים, זאת אומרת, דבר ראשון, אני מתקנת את העוול, דבר שני, אני עושה לך ריוורד על התנהגות שלישית, ודבר שלישי, אני מנצלת את זה שאתה הרמת את היד, ואמרת, אני רוצה לשלם, כי מי שלא רוצה לשלם, לא מרים את היד ואומר, תעזרו לי לעשות ריפייננס לתוך הסיפור הזה. הדבר הבא שהוא מאוד קריטי, הם מייצרים למעשה בידול מן המתחרים. במקום להגיד, אני הקטן, אני צריך את הכסף שלך, תסמוך עליי וכן הלאה, כן? אז זה מה שנקרא, זה בידול נפלא מן המתחרים, כי בעצם אני בא וזה מתחבר לתחושת כושר הצדק, אני מה שנקרא, מתחבר אליך, אני חושב שלא נוהגים לך בצדק, והנה אני בתפקיד האביר, כן, רובין הוד שבא ועוזר לך. עכשיו, כי תארו לכם שאם הייתי מפרסמת כרגע הודעה, מודעה, אני סטארט-אפ חדש ואני רוצה, מה שנקרא לתת הלוואות, אז מי היה בא אליי? כמובן אלה שלא מצליחים לקבל הלוואות ולא יחזירו כנראה גם את הלוואות, וכמובן גם החבר'ה מהעולם הפלילי, ובדרך כלל שאנחנו מדברים על discrimination, על, אנחנו מדברים בעצם, סליחה שאני באמת מדברת באנגלית, סליחה, אני קצת פשוט עייפה, תסלחו לי, על אם אנחנו מדברים על בעצם חוסר יכולת לקבל אנשים וחוסר רצון לקבל אותם והוצאה שלהם, זה בסדר לעשות את זה עם פושעים, אף אחד מאיתנו לא רוצה שפושע מה שנקרא יבוא ויגנוב את הכסף, אוקיי. אז ובעצם יוצרים את הקרדיט, זאת אומרת, בצד אחד גם אני חדש, אוקיי? אין לי כרגע קרדיט להוכיח, אין לי כרגע להוכיח לכם שהצלחתי בעבר, אבל מה שאני מייצרת כלבית חליפי, מה ההיבט של הקומפנסציה, זה למעשה שאני באה ואני אומרת, כן, אבל אני עוזרת לכם להתמודד. זאת אומרת, גם אני, זה כלים מאוד משמעותיים להתמודד עם חוסר הביטחון הבסיסי שיש לנו בסטארט-אפים צעירים. עכשיו, אין ספק שהרבה יותר קל לשכנע אנשים, בוא תיקח ממני כסף מאשר תיתן לי את הכסף, שזה כמובן הבעיה הכי קשה בסטארט-אפים, אבל אני חושבת שזה מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, למה זה חשוב בראייה עתידית? כי הסטארט-אפים האלה לא מתכוונים לבנות את הסטארט-אפ כדי להישאר סטארט-אפ בנישה מאוד מאוד ספציפית. עכשיו, זה, הם מזהים את הפיין פוינט ודרכו הם עושים את העבודה הזאת הנפלאה, אבל המטרה שלהם אחר כך זה להציע שירותים אחרים. כי אם אני קיבלתי עזרה מסופאי ותילמתי רק 70% מהלוואה ובתנאים ובפריסה הרבה יותר נוחה לצורך העניין ובלי ריביות על ריביות על ריביות על ריביות, כשאני ארצה משכנתה, אני דבר ראשון לפנה אליהם, או כשהם יפנו אליי ויציעו משכנתה, ברור שאני אעדיף אותם. זאת אומרת, יש לנו כאן פעולה של unbundling,
אוקיי? כניסה דרך נקודה מאוד מאוד ספציפית, ואז ריבנדלינג ובנייה של עסק הרבה יותר. ובסוף הם מעולם לא הסתירו את הכוונה שלהם להיות בסופו של דבר בנק. אז זה, זה דוגמה אחת. דוגמה אחרת, זה כמובן Health IQ, ש-Health IQ למעשה זה בעצם, הוא הוקמה ב-2014, ובעצם זה אותו עיקרון שדיברנו על, דיברתי מקודם על הדונלד, בסדר, זה בדיוק אותו עיקרון, אני באה ואני אומרת, תוכיח לי שאתה מהחבר'ה הבריאים, ואז אני שואלת אותך שאלות, אתה יכול לרוץ מייל לצורך העניין ב-10 דקות, אתה מה שנקרא משתמש באוליב אויל, אתה ישן 8 שעות, אתה לא שותה אלכוהול, אתה לא משן סמים, אתה לא משתמש, תה, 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 תה. אם אתה עונה לשאלות האלה, אז זה נותן לי אינדיקציה שאתה בריא. עכשיו אני רוצה להוסיף לסיפור הזה, זאת אומרת, יש לנו כאן עוד פעם את הטווין פילר, שבעצם יש לי כאן מה שנקרא פיצוי על תחושת העוול, יש לי כמובן את הריוורד על ההתנהגות הטובה, מה שעוד מאפיין ספורטאים זה שהם מאוד אוהבים אנשים ששומרים על בריאות לדבר על זה, אז גם מה שנקרא, אני גם מספר לכולם שאני אקבל ריוורד, אז אני גם בעצם מה שהם עושים, הם מצליחים כרגע למנף את אפקט הרשת, כמובן שזה גם קורה ב-Health IQ, כי אני מספרת לחברים שלי שמצאתי משהו הרבה יותר טוב, אז בעצם אני פחות צריכה להשקיע בפרסום, כי למעשה הלקוחות הסופר מרוצים שלי בעצם מביאים את הלקוחות שלהם, ובעצם אני, עכשיו הדבר הבא שאני עושה, זה שאני, שני הדברים שאני עושה עם Health IQ, זה בעצם הדבר הבא זה שאני עושה לך מוניטורינג לאורך זמן. זאת אומרת, אם חס וחלילה, מה שנקרא, זה היה זמני, היית בדיאטה, רצת, ועכשיו את זה, אני כמובן משנה לך את, את התנאים. והדבר הבא שהם עושים זה שהם מתחילים לעבוד עם אוכלוסיות שהם לפני מחלה, pre-diabetics, למשל, לפני סוכרת, ואז הם גם עוזרים. עכשיו, מה שמאוד מעניין, תראו, הגופים האלה עובדים תמיד עם מישהו גוף מאחורה. ומה שהם היו צריכים למעשה להוכיח, ב-Health IQ למשל, שלאורך זמן, גם שיעורי התמותה, שיעורי התחלואה וכן הלאה, אצלם יותר נמוכים. עכשיו, אם אני מראש לוקח את הבריאים, אין מה לעשות, הבריאים חיים יותר, כי כמו שגם כאן יש לנו את עקומת גאוס, כן? גם כאן יש לנו את האנשים שהם בסדר, הם יחיו את הגיל הממוצע, לא יודעת, 76.8, משהו, לא משנה. יש לנו את האלה שתמיד חולים, וגם לצערנו ימות יותר מודם, ויש לנו את אלה, מה שנקרא, הבריאים שכנראה יחיו יותר, הרבה יותר מאשר אחרים. אוקיי? אז זה גם כן. עכשיו, זה חברה שמאוד מאוד מצליחה בארצות הברית, זה שתי דוגמאות לאיך אני עובד, היא כמובן אחרת, וכמובן שאם עשיתי את זה ב-Health IQ, עשיתי את זה בביטוח בריאות, אני אעשה את זה כמובן אחר כך בדברים אחרים, כי ביטוח בריאות, מה שנקרא, זה בקצה. אז זה אנחנו רואים אסטרטגיה ראשונה שבעצם מה שנקרא נשענת על ה-Twin Pillar של הפסיכולוגי, של מה שנקרא גם תיקון של העוול, גם לתת ריוורד על התנהגות טובה, וכמובן למנף את זה לאפקט של רשת, וכמובן הבידול מהמתחרים שהנה אני מבין שעושים לך עוול, וכמובן מלכתחילה ברמת חוקיות הרבה יותר גבוהה. זאת אומרת, מה נשאר לחברות הביטוח הרגילות? אוקיי. אני רוצה לעבור לאסטרטגיה השנייה, שזה טיפול בנקודות הכאב היומיומיות. יש בארצות הברית כרגע, הייתי אומרת כמה נקודות כאב, הכנסה לא מספקת, זאת אומרת, אני עובד, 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 אבל אני לא מרוויח מספיק. השני זה הכנסה לא עקבית, חשוב לדעת, שבארצות הברית כרגע יש לנו קבוצה מאוד גדולה של אנשים שכבר מרוויחים 150 אלף דולר לשנה, שזה כבר סכום יפה, אבל עדיין, מה שנקרא זה נקרא lumpy income, זאת אומרת, זה ב-fluctuation, זאת אומרת, לפעמים אני מרוויח, לפעמים אני לא מרוויח, ואז יש לי בעיה בתקופות הביניים, איך אני מסתדר, איך אני מתארגן כלכלית. היעדר יכולת לחסוך, כמובן, חוסר יכולת לקבל אשראי, יש לנו כרגע 120 מיליון איש שאין להם מספיק אשראי, ויש לנו 30 מיליון שלא מקבלים בכלל אשראי, וכמובן החובות, דיברנו על 6.5 טריליון דולרים שיש חוב, אוקיי, דיברנו על זה, סליחה, חוב הסטודנטים זה 1.75, סליחה. אוקיי, עכשיו מה שמעניין, אם אנחנו כרגע היינו מדברים עם אנשים עם מעמד בינוני ומעלה בארצות הברית, הם היו מדברים על זה שמה שהם מי הם עובדים, עם מי שדיברנו עליהם בהתחלה, הארגונים הפיננסיים הגדולים שמרכזים מאוד מאוד ריכוזיים, אבל 50% מהאמריקאים חיים למעשה בעולם פיננסי שונה לחלוטין, וזה לא רק המעמד הנמוך חשוב להבין, זה גם מה שנקרא מעמד הביניים, ובעצם שם אנחנו רואים צבירת עמלות מאוד מאוד גבוהה, מדברים על 10% בערך שהולכים לעמלות, דרך אגב שכחתי לציין שהתנודתיות אצל החבר'ה עם הלמפיים כאן יכולה להגיע 30%, תחשבו, 30% פחות זה מאוד מאוד משמעותי. אני רוצה לתת לנו כמה דוגמאות לטיפול בדברים האלה. אז אני רוצה לספר על חברה שנקראת אלינג, היא הוקמה ב-2013,
אני אגיד רגע כבר ישר, את סוף הסיפור היא נרכשה על ידי קוינבייס ב-2018 בתמורת 100 מיליון דולר, תסלחו לי שנייה אחת. אוקיי, מה הארנינג עשתה? אם אני עובדת יום, ובעצם אני רוצה להגיד לנו שיש לנו אותו מאוד, מאוד מדהים בארצות הברית, ש-46% מהאוכלוסייה לא יכולים לעמוד בהוצאה לא צפויה של 400 דולר. אז לצורך העניין, אני ננסי, אני עובדת בסטארבקס, יש לי אוטו ישן, פריוס, הוא נתקע באמצע הדרך, אני הולכת למוסך, המוסך אומר, אין ברירה, אני חייב להחליף לך את הקרבורטור, אני לא מבינה, חביב, אז נגיד שלא משנה מה, אני, מה אומר המכונאי, אבל אני צריכה את ה-400 דולר, אין לי אותה, מה אני עושה, אני פונה משהו שנקרא, למי שכרגע נותן לי מה שנקרא, זה הלוואה יומית, ולכאורה הוא רוצה רק 10%, אבל אתם יודעים, זה 10 על 10 על 10, ומה שקורה לי כננסי, ומשום שאין לי יכולת לשלם את ה-400 דולר האלה, אני לוקחת את ההלוואה, ואחר כך אני צריכה לקחת הלוואה כדי לחסות את ההלוואה, ובעצם אני נכנסת ל-vicious cycle, זאת אומרת, למעגל מאוד מאוד אכזרי, שבו בעצם אני כל הזמן לוקחת הלוואות כדי להחזיר את ההלוואות האחרות, ובעצם אני בצרות צרורות בגלל זה. כי יש, אין לי, למעשה אין לי הכנסה מספקת, ואין לי שום חסכונות, שני הדברים. מה שארנינג עושה, היא באה למעשה אליי, אל ננסי, אני עובדת בסטארבק, ואומרת לי, בואי, אני אתן לך מעכשיו את ה-400 דולר האלה ברגע שאת צריכה אותם, בתנאי שהרווחת אותם. איך אני עושה את זה? זה קצת מתחבר למקורות מידע, אינפורמציה שונים, אני רק, אבל אני אסביר. אני מבקש, את נותנת לי אישור, את ננסי, אני, סליחה, אני נותנת להם אישור להתחבר לסלולרי שלי. למה? כי הסלולרי שלי מאפשר להם למעשה לבדוק איפה אני נמצאת באמצעות ה-GPS. אין מה לעשות, יודעים, אני הייתי בסטארטבק 8 שעות, באתי כל יום, עבדתי 7 ימים בשבוע, אוקיי, אני בעצם כבר יש לי כרגע בחשבון אפילו 700 או 1,000 דולר, אבל הם מעבירים לי באותו רגע את ה-400 דולרים. עכשיו למעשה זה win, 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 win. למה win, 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 win? כך. כי אני ננסי לא צריכה לקחת את ההלוואה, שאחר כך אני משלמת על 10%, אבל היא תופחת והולכת. מקום העבודה שלי. לא צריך להתמודד איתי שאני באה בוכה ואני אומרת אני צריכה הלוואה, ואז מערכת משאבינו שצריכה למצוא פתרונות לדבר הזה. ארנינג מרוויחה, כי למעשה זה אנשים שהם מלאי הכרת תודה. עכשיו אתם יכולים לשאול את עצמכם מה המלה שהם לוקחים, הם לא לוקחים בכלל המלה. שום דבר. אומרים תן לי טיפ. שניהם יודעים שנתתי לך שירות שהוא היה מאוד משמעותי, בוא תיתן לי טיפ. ובדרך כלל האנשים נותנים טיפ. כי הם יודעים מה זה אומר. עכשיו, יותר מזה, משום שלמעשה יש כאן קהילה, כי כל אחד גם כאן, הנטוורק אפרט יעבוד באופן כלבי, וכל אחד מכיר, ויודעים מי הביא את מי, אז אומרים לו, בבקשה, תראה כרגע מי למעשה, בסופו של דבר, מה שנקרא, בחברים שלך, אולי אתה רוצה לתת טיפ עבורם. עבור המעסיקים, עבור כמובן ארלינג, זה מאפשר להם כמובן להציע אחר כך שירותים של ניהול, מה שנקרא, הנושא של המשכורות, וכן הלאה. ככה ארנינג התחילו, וכמו שאמרתי לכם, הם נרכשו והם ממשיכים לפעול. דוגמה אחרת זה כמובן קלר. קלר זה סטארט-אפ שהוקם לי לפני 3 או 4 שנים, אל תתפסו אותי במילה, רגע, מתי? לא זוכרת, לא חושבת, תסלחו לי. ובקיצור, זה סיפור מיפהפה, שלושה חבר'ה שדרך אגב במשפחות מאוד עשירות הגיעו להרווארד ללמוד, הפכו להיות חברים שם, ואחד מהם המייסד עבד, המשפחה שלו אמרה, מצוין, אנחנו ממלך את הלימודים, אבל אנחנו לא יכולים ממלך אחד את מקיס, עניין חינוכי. הוא הלך לעבוד בספרייה, וכל חודש הוא היה צריך לחכות לצ'ק מהספרייה בהרווארד, כן? אז הצ'ק אף פעם הוא היה הולך, כן, לא מגיע וכן מגיע, אחר כך הצ'ק מגיע, הוא לא מדויק, צריך לתקן אותו, וכל פעם הוא חשב על זה שלמעשה אם הוא, כן, תלמיד בהרווארד, למינהל עסקים, מתקשה עם, עם התלוש משכורת ועם הכסף שמגיע לו וכן הלאה, מה עושה העובד הפשוט? גמרו את הלימודים, כל אחד הלך לדרכו והמשיכו להיות בקשר, ועל זה בער בעצמותיהם, ויום אחד הם החליטו שהם הולכים כרגע, מדברים למעשה על דמוקרטיה, על מה שנקרא, לא דמוקרטיזציה, הם מדברים למעשה על מתן ביטחון כלכלי לעובד הפשוט, והם באים מתפיסה מאוד מעניינת, הם באים אומרים למעשה, Corporate United States עושה עוול ללקוחות, לאנשים האלה, כן? כי בעצם הם באים ועובדים כל יום, ומקבלים את השכר שלהם מתי? פעמיים בחודש, ב-15 ו-30. למה שהם לא יקבלו את השכר באופן יומיומי? למה הם לא יכולים ללכת הביתה? ולהיות רגועים שיש להם את הכסף שהם צריכים כרגע בשביל האוכל, בשביל החינוך וכן הלאה. למה הארגונים הגדולים יש להם את הזכות לקחת את הכסף הזה? לשחק איתם משך חודש, אוקיי? ומה שקורה, הם פשוט הם בנו מערכת מאוד מעניינת והם חיפשו מה יהיה המקום שדרכו הם יוכלו לחדור. ומה שמדהים בעשייה שלהם זה שהם הלכו בסופו של דבר, ניסו לראות מי יכול, מי יושב על כל הדאטה, מי יכול לעזור להם ולמי הקשר איתם יהיה מאוד משמעותי.
הם הגיעו לארגונים שמתעסקים במה? באיסוף הדאטה על שעות העבודה של העובדים. כן, החברות המסורתיות האלה שאתה בא ואתה, הם אחיות, הם מבונות את, את השעונים הללו, ואתה דופק שם את השעון, ובעצם הם אומרות להם, בואו, עזבו, אנחנו מורידים לכם את העול של העבודה, אתם לא צריכים לחכות עד סוף החודש. אנחנו בונים פלטפורמה שתאפשר לכם באותו יום לשלם. עכשיו, הם לוקחים על עצמם לשלם לעובד, אוקיי? החברות הגדולות לא צריכות לעשות את זה. הם מוצאים מקורות מימון, אוקיי? החברות שמתעסקות באיסוף הדאטה, יש להם ירידה דרסטית בכמות העבודה, כי התשלום הוא יומיומי, תארו לעצמכם, אין את כל העבודה בסוף החודש, והניקיונות, אנחנו יודעים שיש יותר דאטה, יש הרבה יותר עבודה עליה. העובד הולך הביתה עם הכסף. ומה קלר מרוויחה? קלר מרוויחה מזה שבסופו של דבר, היא יכולה דבר ראשון לבוא לחברות ולהגיד, אנחנו נעזור לכם לנהל את הקשר, איתם, זה דבר ראשון, והדבר הבא, מה שנקרא, היא בעצם יכולה לבוא ולהגיד, אנחנו ניתן לכם, רגע, אנחנו ניתן לכם בעצם פתרונות יותר טובים, אז מה שמעניין בעיניי, אוקיי, מה שמאוד מאוד מעניין, מה שאני רוצה לספר לכם על זה, אוקיי, זה בעצם, אופס, רגע, אוקיי, אני רוצה לספר לכם על, על זה שבעצם בזכות העבודה הזאת, שימו לב, אוקיי, רגע אחד, יש להם פחות 44% במקומות העבודה, ו-86% שיפור בתפקוד, זה מה שחברות מערכות משאבי האנוש מדווחות, תארו לעצמכם. מדהימה, והם אומרים, זהו, אנחנו מביאים ביטחון כלכלי לכוח העבודה, חופש כלכלי צריך להיות זמין לכל אחד, הם שקופים לחלוטין כמובן, והם ממשיכים כמובן לבנות את עצמם, דיברנו על ה-unbundling וה-rebundling, בבקשה, הנה יש לנו. אוקיי, אוקיי. עכשיו אני רוצה לדבר על עוד פתרונות בנושא מה שנקרא של כאבי היום יום, ואני רוצה לדבר על חברה שנקרא TransferWise. שני חברים שהם אסטונים הגיעו לארצות הברית לעבוד. אחד מהם צריך לשלם את המשכנתא שלו באסטוניה, אז הוא צריך להעביר את הכסף לאסטוניה, והלקוח, והחבר שלו לעומת זאת חי בארצות הברית וצריך לקבל בדולרים, אבל ההסכם הוא שמעבירים את הכסף שלו לחשבון באסטוניה. מה שהם עושים, מתחילים להעביר אחד מהשני, אתה תיתן לי, אני אתן לך, הם מגלים שעל כל פעם שהם עושים את העברה הזאת, זה עולה להם 5%. הם שואלים את עצמם איך הם יכולים לפתור את זה, הם מקימים את הארגון ב-2011, יש להם 11 מיליון לקוחות כרגע, מדובר כרגע על היקף של פעילות של לשנה האחרונה של 560 לירות סטרלינג, זו חברה בריטית, אוקיי, בשנת 21, זה עלייה מ-400 מיליון לירות סטרלינג, העמלה היא עמלה קבועה, 0.62, עבור 11 מיליון הלקוחות, וזה הסיפור. ואני רוצה להזכיר לכם שהעמלות באפריקה, בדיוק על אותו דבר היום, הם בין 7% ל-20%, תארו לעצמכם. אני רוצה להעביר כסף ממקום למקום באפריקה, הם נכנסו לשם כמובן, וכמובן הם מאוד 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 מצליחים, מטבע הדברים. אוקיי, אני רוצה להתקדם, ואני רוצה לתת עוד דוגמה, רגע אחד, שנייה, אתם תסלחו לי, אמרתי לכם שאני עם כל הדפים שלי, רגע אחד, אוקיי. אני רוצה לדבר גם על עוד חברה שנקראת קרדיט קארמה, אוקיי? קרדיט קארמה למעשה, זה חברה שלמעשה מאפשרת לנו לזהות בכל רגע נתון, אם יש לנו, מה שנקרא, מקום אחר לקבל הלוואות באופן שהוא הרבה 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 יותר טוב, והחברה היא נמכרה בסוף בשקומה, ואחרי מספר שנים, היא נמכרה בלא פחות מאשר, היא הוקמה ב-2007, ב-21 היא נרכשה על ידי אינטואיטיב תמורת 7 מיליארד דולרים, יש לה למעלה מ-100 מיליון לקוחות, שנכנסים כמעט באופן יומיומי לראות אם יש להם מקור אשראי יותר טוב, והיקף הפעילות שלהם כרגע הוא, תארו לעצמכם, תראו את הרבעונים, הרבעון הראשון של 2001 היה 1.44 מיליון דולרים, וברבעון הראשון של 22 הם כבר הגיעו ל-418 מיליון דולרים. אוקיי? תארו לעצמכם, כל יום 100 מיליון איש נכנסים כדי לראות אם יש מקור אשראי. זאת אומרת, מה שאנחנו מדברים כאן בעצם, אנחנו מדברים על המודל של הפלטפורמה. הם בעצם עושים חיבור בין מה שנקרא צד הצורך לצד הביקוש וההיצע, ובעצם מתוך זה הם גובים עמלה. מדהים בעיניי, פשוט מדהים בעיניי. אוקיי. בואו נראה מי עוד יש לנו כרגע בסיפור של
אוקיי, אז דיברנו על זה. ואימו, ואימו זה חברה מאוד מאוד מעניינת, שלמעשה עוסקת בהיבט אחר של הכאבים של היום יום, קצת שונה, וזה בעצם מה שנקרא, איך אני כל יום, אם אני יוצאת למסעדה, אז תמיד יש תאים אימויות, אני שלם, מי שלם, שום דבר, לוקחים, ישר אתה מעביר את זה. מה שקרה לוויימו, כאשר שבעצם כשהתחילה הקורונה, ולמשל אנשים הפסיקו, זאת אומרת, זה בעצם נבנתה כאפליקציה לבילויים, כן, לבילויים משותפים, קרובי משפחה, חברים וכן הלאה, מה שנקרא ויימומי. עכשיו, מה שקרה, כמובן, התחילה הקורונה, והפסיקו לה את זה, אבל משום שהם עברו, הם חיים בעצם בעולם של הכסף הדיגיטלי. ממשלת ארצות הברית הייתה צריכה להעביר הרבה מאוד כספים להרבה מאוד אנשים בזמן מאוד קצר, להם הייתה אינפרסטרקצ'ר, להם כמובן ולסקוויר. וגם סקוויר כמובן אחת הדוגמאות המאוד מאוד טובות לטיפול בכאב, אבל כאב מסוג אחר זה שבעצם החברות הקטנות, סליחה, היצרנים הקטנים, מישהו שעושה פמוטים, מישהו שסורק, חנויות קטנות, ושבעצם צריכות לשלם אשראי מאוד מאוד גבוה לחברות כרטיסי אשראי, ואז הן מפסידות את הלקוחות שאין להם כמובן כרטיסי אשראי. היא בעצם סקוויר פתרה להם את הסיפור הזה, ובעצם היא חברה מאוד מעניינת, אני לא אחיב עליה כרגע, אנחנו, אם יהיה לנו זמן אנחנו נעשה את זה, ואנחנו נתמקד. חברה אחרת שאני רוצה, אוקיי, עכשיו אני רוצה לעבור רגע, לרגע אחד לאסטרטגיה של הדאטה, אוקיי? ואני מחברת אותה לסיפור של הכאבים של חוסר יכולת לקבל אשראי או קבלה של אשראי מאוד מאוד עמוק. ואני רוצה לדבר על חברה בשם ברנץ'. ברנץ' פועלת בקניה, לדעתי כבר למעלה מ-65% מהאוכלוסייה משתמשת בזה. מה הסיפור ולמה זה מעניין? כי בעצם בקניה, אנחנו לא נגיד שהיא מדינה פחות מפותחת, אנחנו נגיד שהמודל או האינפרסטרקצ'ר, התשתית להערכה פיננסית היא לא קיימת, או קיימת כמובן במידה מועטה ביותר. זאת אומרת, מה עושים היום אצלנו בישראל, מה עושים בארצות הברית? יושבים, מסתכלים, נכנסים ורואים מה דירוג האשראי שלנו, אם דירוג אשראי טוב אתם מקבלים, אני אקבל, אם דירוג אשראי לא טוב אני לא אקבל. אם אני בארצות הברית ויש לי פייקו של 500, אז כמובן שאני לא אקבל מאף אחד. אבל מה אם יש לי דרך אחרת להסתכל? אולי זה אנשים ששינו את דרך חייהם, אולי זה אנשים שעברו משהו אחר. מה עושה ברנץ'? היא אומרת, אני רוצה לאסוף אינפורמציה בדרכים מאוד אחרות. ואני אתן לכם דוגמה למה היא עושה. היא באה ואומרת, אני רוצה לקבל את כל מה שקשור לסלולרי שלך. עכשיו, מה שהיא עושה, היא לוקחת ובונה, עכשיו, על הסלולרי שלנו יש בלי סוף מידע, כמות האפליקציות, במה אנחנו משתמשים, במה אנחנו לא משתמשים, ממי אנחנו מדברים, כמה זמן אנחנו מדברים, הסוללה שלנו נגמרת, לא נגמרת, יש לי, וכן הלאה. עכשיו, אם אני אדם שאחראי על קבלת ההחלטות, היכולת שלי בדרך כלל להחזיק 4-5 נתונים גג בראש, אוקיי? אני לא יכולה להחזיק מאות ואלפי נתונים, ובטח אני לא יכולה לשרוץ את כל ההשוואות לאור הזמן. מה שברנץ' בא ואומר, תן לי את הסלולרי שלך. עכשיו, מה שהיא עושה כרגע, אוקיי? היא בעצם יושבת ואוספת הרבה מאוד אינפורמציה, ובעצם לוקחת את כל המשתנים האלה ומשווה לתוצאה, מה שנקרא, ועושה משם reverse engineering, זאת אומרת, שילמת או לא שילמת, ומתוך זה, מה אני יכולה להבין מה המשתנים שרלוונטי, אוקיי? ואז אנחנו נראות דברים שהם לא, מסתבר שהם בפני, כל אחד בפני עצמו, הם אפילו נראים לנו לא הגיוניים, היינו אומרים, למשל, האם יש לי אפליקציה של הימורים? יש לי אפליקציה של הימורים, מסתבר שיכול להיות שאני יותר אמינה מאשר, אני לא יודעת אם לא, אבל אני אומרת שבעיקרון יכול להיות שבכלל אני יותר אמינה. או למשל, כמות הטקסט שאני מקבלת היא יותר רבה מאשר כמות הטקסט שאני שולחת. או האם נגמרת לי הסלולה, מסתבר שמי שנגמרת לו הסלולה, שימו לב חבר'ה, מה שנקרא, הוא פחות כנראה אמין. אבל כמובן זה אף פעם לא משתנה אחד בפני עצמו, אלא זה מערך רחב מאוד של משתנים שאנחנו בודקים את הקשר ביני, ואז אנחנו מגיעים למסקנה. עכשיו יותר, הדבר הבא שהיא עושה, היא לוקחת את כל האינפורמציה הזו, והיא זה proprietary, זאת אומרת, היא שומרת את זה אצלה, ואז היא נותנת לי רק 10 שקלים, אוקיי? בהלוואות מאוד מאוד קטנות. החזרתי, היא נותנת לי 20, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ובעצם כמובן שגם היא בונת עצמה לבנק. חברה אחרת בשם לנדאפ, למשל, לוקחת ואומרת, אני רוצה לראות איך אתה ממלא את הטופס. כי אם למשל לצורך עניין אתה רץ מאוד מאוד מהר, ואתה מוכן מיד, מה שנקרא, לקחת את הסכום הכי גבוה, אני רואה שאתה בכלל לא הסתכלת לצורך העניין, לא התעמקת, כן? עשית את זה מאוד מאוד מהר, באיך אתה מחזיר את ההלוואה. אוקיי, לא השקעת. עכשיו, לפני 100 שנה לא היינו את היכולת לעשות את זה. מה היינו עושים? היינו בודקים דף עיפרון, כמה זמן החזקת את העיפרון וכן הלאה, אנחנו לא היינו יכולים לעשות את זה. עכשיו יש לנו טכנולוגיה, זאת אומרת, ניתוח כזה של איך אני עניתי על הטופס, נותן לי אינדיקציות מאוד מאוד טובות, אם אני כדאי שאני אתן את ההלוואה או אני לא אתן את ההלוואה. סקוויר למשל, יש לה מודלים מאוד מעניינים, יש לה תוכנית מאוד מעניינת שמטפלת באסירים משוחררים, ואיך היא עוזרת להם. גם שם היא בונה מודלים שונים,
זאת אומרת, היכולת לעבוד עם הרבה מאוד דטאות אחרות לחלוטין, אוקיי, איסוף אינפורמציה מהפייסבוק, מהלינקדאין, אפילו לפנות לחברים שלך, ולהגיד, תיתן לנו המלצה על הבן אדם הזה, זה גם יש לנו איזשהו סטארט-אפ שעושה את זה וכן הלאה, אז זה דוגמאות לארגונים שבעצם מתעסקים בעצם בכאבי היום-יום, אבל גם מנצלים את מקורות הדאטה כדי לבנות מה שנקרא מודלים שונים או לתמחור של המוצרים שלי, או כדי לזהות לקוחות שכרגע הם underserved או non-served, ואני יכולה לתת להם כרגע את השירות הזה. אוקיי. אני רוצה כרגע לדבר על הסיפור של, אז נתנו כמה דוגמאות של מקורות המידע, ועכשיו אני רוצה לדבר למעשה על חוויית לקוח. אז אם אנחנו מסתכלים למשל על אנט, אוקיי, רגע אחת, אני רגע למצוא את זה, שנייה אחת, אוקיי. אם אנחנו מסתכלים כרגע, סליחה, עוד דבר מאוד משמעותי בסיפור של הכאבים היומיומיים, זה הסיפור של buy now, pay later. מי שמובילה את זה היום בארצות הברית, אוקיי, זה הפירם, אוקיי, הוקמה ב-2012, יש לה כרגע היקף סוחרים פעילים למעלה מ-12,000, זה קפץ, ב-21 זה היה 12,000, זה קפץ ל-207 ב-2022, ויש לה כרגע קרוב ל-13, 12.7 מיליון משתמשים ב-2022, קפיצה של 137%, ובקיצור, אם יש לה גידול מאוד מאוד משמעותי, הכנסות בשנה האחרונה זה למעלה זה קרוב ל-354 מיליארד דולרים, גידול של 54% מהשנה הקודמת, אוקיי? והגוס מרג'ן וליו זה 3.9 בשנת 2020, שזה גידול גם כן של 54% לעומת 2021. זאת אומרת, הסיפור הזה, שאם אין לי הכנסה ואני חייבת לקנות דברים, ואני פורסת את זה, זה גם כן תחום שהוא מאוד מאוד משמעותי, ואפשר גם כן כמובן להיכנס אליו. עכשיו בואו נדבר כרגע על מה קורה לנו עם אנט פייננס, אוקיי? אם כרגע אני עובדת בארצות הברית, ואני עובדת עם בנק אוף אמריקה, שהוא בנק מאוד מאוד ותיק, קיים כבר 95 שנה, יש לי עסק קטן. אני פונה לקבלת הלוואה, אני כנראה אקבל את ההלוואה אחרי 20 יום. אם אני פונה לאנט פייננס, אני לא אכנס כרגע לבלגן, כרגע שם ירידה בפעילות וברווחיות, בגלל כל מה שקורה שם כרגע בסין, אנחנו לא ניכנס כרגע לכל המורכבות שכרגע מתרחשת בסין, ולמה שנקרא, זאת אומרת, ההשתלטות של המדינה על הסטארט-אפים הגדולים ועל המוסדות הפיננסיים בכלל, אבל בואו נגיד שכרגע עד עכשיו זה לקח להם 20 שניות. חבר'ה, שנייה. מתנצלת, אני חייבת מדי פעם. 20 ימים לעומת 20 שניות. למי אתם תלכו? עוד פעם, מקורות הדאטה והיכולת של מסוף הרבה מאוד אינפורמציה מאוד מאוד מהיר. מינימום סכום, כן? אם אני כרגע רוצה לקבל איזשהו סיוע בניהול ההון האישי שלי, אני יכולה להבטיח לכם שבנק אוף אמריקה לא יצלצלו לפני שיש לי 3 מיליון דולר. ואז זה מתחיל מ-14 סנט. אלוקציה של כסף שלא פעיל, מעולם לא יקרה בסיטי, בבנק אוף אמריקה, ואז זה באופן מיידי עושים לי את האלוקציה. כמה מוצרים יש לאנט? 400 מוצרים. בלי סניף בנק אחד. דיברנו על זה, אוקיי? אז זה גם כן איסוף כל האינפורמציה מכל המקומות. אז זה דוגמה שהיא מאוד מאוד, מאוד משמעותית בעיניי. בואו נדבר כרגע על הנושא של חוויית לקוח שונה לחלוטין. אז אני רוצה לדבר, דבר ראשון, על, אני רוצה לדבר על היפו, אחר כך נדבר רגע על אחד אנשים, היפו הוקמה ב-1990, וכל מי שאי פעם היה צריך לקחת משכנתה, וכולנו לקחנו משכנתה להערכתי, כאב ראש. חודשים של עבודה, ולחץ נוראי, וויכוחים, ומסעים ומתנים, ופחד שלא נצליח, ואין לנו את הכסף בשביל לקנות את הבית, וכבר התחייבנו וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. בהיפו, שימו לב, שהוקמה ב-1999, אוקיי? סליחה, אוי, אני מבולבלת, סליחה. היפו לא מתעסקת במשכנתאות, סליחה, במשכנתאות, סליחה, מי שמטפל זה פוינט, תכף אנחנו נדבר על פוינט, אבל היפו, סליחה, הוקמה ב-1999, סליחה, אני קצת עייפה, אם אמרתי את זה, היא בעצם מתעסקת בביטוח. גם כן ביטוח של הבית, באמירות, תתתתתתתת. כרגע מה שנקרא, זה לוקח 3 שניות. כל מה שאתה צריך לעשות זה להכניס את השם של הרחוב והמיקוד, ואתה מקבל את ההצעה. אוקיי. עכשיו, לגבי הסיפור של המשכנתאות,
יש לנו פוינט, ויש לנו עוד ארגונים אחרים שזה לוקח בדיוק זמן מאוד מאוד קצר כדי לקבל. בו פוינט עושה עוד כמה דברים, תכף אני אדבר על הדברים הנוספים שהם עושים. שים, שהיא בעצם מטפלת בעסקים קטנים, ולא לוקחת מהם עמלות, הצלחה יוצאת מגדר לבדים. אז זה ככה עוד כמה דברים שקשורים, דיברנו כרגע על חוויית הלקוח. אני רוצה עכשיו לדבר על מוצרים חדשים שלא היו מעולם, אני רוצה לדבר כרגע על לנדינג קלאב. בואו נסתכל כרגע, מה קורה? צ'ייס, אחד הבנקים הגדולים בארצות הברית, יש לו למעלה באופן קבוע, יש לו למעלה מטריליון דולרים בעובר ושב שלו, של הלקוחות שלו. יש להם חובות בגובה לפחות של 150 מיליארד דולרים, וכמובן שגם מה שנקרא הוא השני נדמה לי בגודלו, אם אני לא טועה, בפרוטפוליו של כרטיסי אשראי, וזה אומר שיש לו גם כן שם חובות של למעלה 100 מיליארד דולר בכל רגע נתון של כרטיסי אשראי. מה הוא בא ואומר ללקוחות שלו? אם אתה חייב כסף, אני, מה שנקרא, וכמובן אם הכרטיס אשראי לא שילמת, זה נכנס לפול, אתה משלם לי 18%. אם יש לך כסף זמין, אני משלם לך 0.01. מה עושה ארגון כמו לנדינג קלאב, שהוקם ב-2006, ויש לו למעלה מ-4 מיליון חברים, ויש לו כרגע היקף פעילות בשנה הנוכחית של שלוש, ברבעון האחרון לפחות, של 300.4.9 מיליון דולרים, עלייה של 24% לעומת השנה הקודמת, ורווח נטו של 43%, עלייה של 59%, אוקיי, שימו לב. הוא בא ואומר, חבר'ה, אתם מקבלים כרגע 0.01%, אוקיי? אני נותנת לך, 8% ב-800. למי שלווה, אני אומרת, במקום שאתה תשלם 18%, אני אתן לך את זה במה שנקרא, בהנחה של 50%, אני, מה שנקרא, אתה תשלם רק 9%. איך אני עושה את זה? אני לוקח את הכסף מפה ואני מעבירה אותו לפה, אוקיי? זה הסיפור שהם עושים, זה הדבר שהם עושים למעשה. זה סוג של, כמובן, כלכלה שיתופית ומערכת שמרוויחה, מה שנקרא, גם אנחנו מרוויחים כאן מאפקט, מה שנקרא, אפקט הרשת וכן הלאה, אבל שימו לב. זה הכל, פתרון פיננסי, כולם, זה ווין ווין ווין, תראו מה שיפה, זה כל הזמן ווין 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 ווין. זה מאוד מאוד מעניין, יש לך אגב כל מיני מודלים של אם אני רוצה לתת לאדם פרטי, אם אני רוצה לפזר את הסיכון לחמישה אנשים שאני אתן להם, יש כל מיני מודלים, אני נכנסת לפול וכולנו ביחד, כל מיני מודלים מאוד מאוד מעניינים, מאוד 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 יצירתי. בואו נדבר רק רגע על המקומות שבהם הסטארט-אפים מגיעים ראשונים, אוקיי? הקרקע הם מגיעים ראשונים, אז למשל חברה כמו פוינט, שאומנם היא גם נותנת משכנתאות, אבל מה שהיא עוד עושה, היא באה ופונה ללקוחות שלא צריכים, שרוצים כרגע כסף והם לא רוצים למכור את הבית שלהם, והיא נותנת להם איזושהי הלוואה כלשהי, אוקיי? ובעצם היא משקיעה בחלק משווי הבית, אוקיי? אבל היא לא הופכת בשום שלב לבעלי הבית, אוקיי? וזה למשל מאפשר לפוינט לפנות למשל לקרן של הקראון השוודי למשל, כן? שיש להם שם הרבה מאוד כסף והם רוצים להיכנס למשל לשוק הנדלן, באנגליה, אז בבקשה יש להם כאן פתרון, אוקיי? יש כאן עוד פעם ווין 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 ווין, שימו לב. פיר סוויט, זה חברה שבעצם קונה הלוואות, וזה פלטפורמה עוד פעם מכוונת דו-כיוונית, בין מלווים פרטיים, סוכני נדלן, ואנשים שמחפשים נכסים להשפעה, אתה יכול לקחת $1,000, ואתה יכול להתחיל לפזר אותם לכמה זה, יש לך מה שנקרא, יש שני מנגנונים של בחירה של הצעות, או מה שנקרא, או שאתה אומר מה הקריטריונים ומציעים לך, ואז אתה מקבל התראה של 24 שעות ואתה יכול לבחון או להתחייב, אוקיי? או שאתה בא ואתה אומר, בואו תשקיע. זאת אומרת, התהליך הוא מאוד מאוד קצר, אין אישור ידני של העסקה, אין צורך לעבוד עם סוכן נדלן, אין תהליך מימון מול הבנק, אין צורך בהשקעה מאוד מאוד גדולה של סכום גדול בנכס אחד, לא צריך להיות נוכח במעמד סגירת העסקה, אין השפעה לדירוג אשראי בעקבות העסקה, ויש קבלה חודשית של דיבידנדים מריביות בהתאם להשקעות, אם יש להם השקעות למה שנקרא לבנייה, ויש להם בשקל לשיפוץ וכן הלאה, כל מיני כאלה. יש לנו עוד חברה כזאת, אני לא אתעכב כרגע, רדניטי, שהיא בעצם אירופאית. אוקיי. בואו נמשיך כרגע, כי אני רואה שאני רצה, ואני רוצה לדבר עוד רגע אחד על הנושא של שינוי התנהגויות, תשתיות, ואני רוצה עוד להספיק לדבר גם על הנושא של קשר שונה, מאוד בקצרה. תראו, שינוי התנהגות, מה קורה? הרי דיברנו מקודם על איך אני לוקחת את ה10%, אנחנו לוקחים את ה10% של הלקוחות הכי טובים. מה קורה אם אני שמה את השאלה העקרונית, האם מה שקובע בהתנהגות שלנו לאורך זמן
זה מה שנקרא nature or nurture. זאת אומרת, האם מה שמשפיע זה היכולת שלי, זה הקוד הגנטי שלי, האופן שבו גידלו אותי, ואי אפשר לשנות, או שאני כן יכול לשנות. אם אני יכול לשנות התנהגות. עכשיו, מה קורה אם אני לוקחת את הלקוחות הפחות טובים שלי, ואני חברת מורות, למשל, שמתעסקת בביטוח רכב, ומה שנקרא, קיבלת לי אינפורמציה שאתה נהג מאוד מאוד טוב, וקיבלת פרמיה מאוד מאוד מוכה. ואיך שקיבלת ממני את כרגע, חתמנו להסכם בינינו, אתה בעצם מתחיל לנהוג כמו, מה שנקרא, כמו נהג מרוצים. אבל אני שמתי אצלך מכשיר שעוקב. ומה שאני עושה, אני עוברת למודל של תמחור דינמי, שאני חושבת שאנחנו נראה אותו יותר ויותר בהרבה מאוד מקומות, מהרבה מאוד סיבות, אבל בטח בהיבט הזה. בעצם אני באה ואני אומרת לך, אם אתה תיסע באופן, מה שנקרא, לא הגיוני, אני מעלה לך את הפרמיה היום. אני בוחנת אותך ברמה יומית. היום עלה לך, 50 שקל. מחר נהגת מצוין, עולה לך 5 אגורות. זאת אומרת, על ידי מודל של שינוי התנהגותי, של שימוש במקל וגזר ומה של נאג'ס, גם אותי כאילו אני דוחפת אותך, אני יכולה לשנות את ההתנהגות, ובעצם, פתאום, כל אותו קהל שאף אחד לא רוצה לטפל בו, או מה שנקרא, הוא לא מקבל את השירות האופטימלי, אני יכולה לבנות את המערכת היחסים. טוב, עכשיו, אתה רוצה, בדרך כלל חברים שלנו דומים לי, אנו, אז אם אני נהגת מה שנקרא פראית, אז גם החברים שלי בדרך כלל כאלה, אני גם מביאה גם אותם. זאת אומרת, אני מפעילה את אותם מודלים, אבל זה לא adverse selection, כי בעצם אני משנה, כן? זה בכל זאת בסוף יהיה גם כן פוזיטיב self-selection, כי בסוף אני בסופו של דבר כן אותו בן אדם שכן רוצה לשנות את ההתנהגות שלו. אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מודלים, אבל רציתי להעביר את המודל הזה, כי המחסה כאן זה מודל מאוד מאוד פנטסטי, ואני חושבת שאולי כדאי שהחברות יעשו את זה בארץ, כי אני בתור נהגת פחדנית, צריך להגיד לכם, ניסוע בשבע הבוקר על הכבישים, מאוד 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 לא נעים. אני רוצה לדבר שנייה אחת לתשתיות, אני לא ארחיב על זה כרגע, כי אני לא רוצה לחרוג, ואני כבר חורגת לדעתי ממסגרת הזמן כמעט, אני רוצה לדבר על סטרייפ, שבעצם אלכס רמפל מספר שפגש את שני חבר'ה מדהימים מאירלנד, שהגיעו לארצות הברית, הם חושבים בצורה בלתי רגילה, צעירים מאוד הם הגיעו, בנו כבר סטארט-אפ שם, הסיפור מדהים, בהזדמנות אם אין לו זמן, אני אעשה לנו קייס סטאדי רק על סטרייפ, כי זו באמת חברה מדהימה, שדרך אגב מתנהגת כמו חברה שבאה לשנות את העולם, ורואה את עצמה כחברה שיש לה אחריות ארוכת טווח, אנחנו נמצא זמן, אני מבטיחה שאנחנו נעשה עליה קייס סטאדי, והוא ישב עם האח הצעיר, והוא שאל את האח הצעיר, מי הוא הלקוחות שלך? ואתם יודעים מה הוא ענה? הלקוחות שלי עוד לא נולדו. כי משהו בא ואמר, אני רוצה לבנות את התשתית לסטארט-אפים. והסטארט-אפים עוד לא נולדו. ובעצם אומר על זה באמת אלכס רמפל, ואני חוזרת ואמרתי את זה, ואני מציין שהוא בעצם בא ואמר, אז הבנתי למעשה שלמעשה יש דרכים אחרות להתמודד, ובעצם דרך אחרת לבנות סטארט-אפ זה למעשה להתעסק בפייפ. הוא אומר, שם יש הרבה מאוד כסף, כי תמיד צריך את הדבר הזה, סטרייפ כמובן חברה סופר מצליחה. אוקיי. אחרון חביב להיום, מערכות יחסים שונות. אני רוצה לדבר על למונייד, אתמול בדיון דיברו על זה ואמרו שבאמת המודל העסקי שלהם לא אפוי עדיין, אבל אני רואה את למונייד קצת שונה. אני רוצה להגיד שהוקמה ב-2015, אני רוצה להזכיר שדניאל שהקים אותה בעצם משותפים שלו, הוא רצה לעשות שטאפ עם חברת ביטוח, אבל הוא הלך מאחד לשני, הוא תמיד אומר, הוא אמר, עם מאזינים לרעיונות שלו, הוא אומר שבעצם הבניינים הכי גבוהים בכל הערים, זה בעצם הבניינים של חברות האשראי, של חברות הביטוח, כי הם מאוד מאוד עשירות, אבל הוא אומר, הם יודעים שבא צונאמי, אבל הם כל כך גבולים גם למודלים העסקיים, גם ל-legacy systems וכן הלאה, הם לא יכולים לעשות את השינוי. ומה שיפה בהם, אוקיי, שימו לב, כרגע מה שנקרא, יש להם למעלה מיליון לקוחות בארצות הברית, בעצם המטרה שלהם, החזון שלהם זה להפוך את התהליך הביטוחי לפשוט, שהוא תומך גם חברתית. קהל היעד שלו זה הוא קהל אורבני, צעיר שסוחר ערים. עכשיו, מה שהוא עושה, הוא מכניס עוד מישהו למערכת יחסים. יש לנו כרגע אותי, ויש לי מה שנקרא את חברת הביטוח. אף אחד מאיתנו לא אוהב את חברות הביטוח, ואם חברות הביטוח טועות, אנחנו תמיד שמחים, אין מה לעשות כולנו. כי מה שנקרא, תמיד מתנהגים אלינו כמו אל גנבים. אני באתי עגיל, הייתי צריכת למשטרה, בא מישהו לראות את הבית שלי, ראיינו אותי, אלוהים אדירים, הגיל של 3,000 שקל. נכון שהוא לא הגיל זול, אבל כאילו המטרה היא כל הזמן לא לשלם. למה? כי מזה הרווחיות שלהם. מה עושה למונייד? למונייד באה ואומרת, אתה משלם לי עמלה, יש כאן שקיפות, אתה משלם לי את העמלה, זה כל מה שאתה משלם. כל שאר הכסף שלך יושב בצד. לא
הייתה לך שום תביעה שלה, אתה נותן, אנחנו נותנים את הכסף לגורם השלישי שנכנס כרגע למערכת, שהוא בעצם הצ'ריטי, הצדקה שאתה רוצה לתרום לה. אז דבר ראשון, כל הסיפור של הפרוד יורד בצורה דרמטית. עכשיו, במקביל, הם עובדים עם הכל, הוא ללא סוכן, הכל הוא מול מערכות מאוד מאוד מתוחכמות, מילוי של הבקשה להלוואה, סליחה, הבקשה לביטוח היא מאוד מאוד מהירה. אתה מגיש תביעה, אתה לא צריך למשטרה, אתה לא צריך ללכת להביא, לא בא אליך אף אחד, אתה מצלם סרטון וידאו ואתה שולח אותו. יש AI שנקרא AIG, שעושה סריקה, אוקיי? מפעיל 18 אלגוריתם ובודק אם יש כאן פרוד או לא. ובזה זה נגמר, והכסף כמובן אצלך מיד בחשבון, כי הם לא צריכים לבוא לחפש, זה פה הכסף ממקום אחר, מה שנקרא. כל המודל הוא מודל עבודה שונה לחלוטין, נשען על כלכלה התנהגותית, טכנולוגיה, וללא מידלמנים, אוקיי? וזה הסיפור. זה הסיפור. מערכת יחסים שונה. מערכת של אמון, של שקיפות הדדית, וכן הלאה. יש עוד, אבל אנחנו נעצור כאן. אני רוצה להגיד הרבה הרבה תודה. אני מאחלת לכולנו סוף שבוע נעים. תשתדלו להירגע. אנחנו כולנו במתח מאוד מאוד רב. אחרי הבחירות, לאף אחד לא ברור מה יהיה. לא קל לנו. נקווה לטוב. ובואו נשמור על עצמנו. בואו נזכור שאנחנו תמיד יכולים לעשות טוב. אם מתאפשר לנו, מה טוב. תשתדל להיות נדיבים. ברנה בראון אומרת כל בוקר שלפני שהיא מורידה את הנעלה, את הרגליים על השטיח, היא אומרת, היום אני מבטיחה לעצמי להיות אמיצה, והיא אומרת דבר נפלא, בואו נהיה אמיצים, משונים לפעמים ונדיבים. בואו ננסה. תודה רבה. סוף שבוע נפלא. יאללה.